kan nog, wanneer kring man niet הון. תשאלו. שלום. יאללה. אנחנו כאן משחקים משחק אהבתי. אין יריות. אין יריות. מי שנפסל כפות. אני כמובן נצח, אבל עדיין. נצח ביחד. יש אבטיח. עכשיו אתה רק צריך מה זה לעשות המשחק אותם ביחד. הזה בדיוק? זה לא זה שאני מכיר. גם זה לא זה שאני מכיר. מה זה? מתמודדים. זה חיקוי סיני. לא אוהבים חיקויים סינים. אף אחד לא אוהב גזענים. נכון. כמן. צ'ו. הוא נראה כמו מנגה. עם ישראל. מנגה, מכיר? חי וקיים. הופה, הוא נראה. עם ישראל. חי וקיים. רק אני או שהגדול נראה כמו מנגה. כאילו תראה אותו. לא. לא יודע איך נראיתי עכשיו, עצמת עיניים. צ'ו, איזה היי קרקיץ'. צ'ו, לא מאמין. לא. זה מבאס אותי. אתה פוגע בכבוד שלך. תביא. גימי, יש. אני צריך להעיף אותו. לא מאמין. הופה. טוב שוער. איזה חתיך. הוא כזה. השני היה. עכשיו. זה בן אדם ריז. הוא עושה ריזים. נראה בטוח בעצמו. יעקבי. הצוות הזה לא בא לי בטוב. דרך אגב, מי שמנצח, אז זה השפל. שתי ריזים, רק צריך איכשהו להעיף את כל אלה. אהבתי, לא מאמין. צריך להעיף אותו. אולי להיות ביחד אולי. אין דרך. סליחה, 550. כלומר. אוי. כן. יש. מה? יש! מה זה? מה? מה זה? מה? לא נפסלת? לא נפסלתי. זה משהו חדש. קרמה. קרמה. מה עשיתי, קרמה? תתעוררי לחיים. קרמה. תקומי אל חיי. היי. אחי, עכשיו. די. מה זה השיניים? זה מה שקורה שלא שמים גשר. עובדה לחיים. תשמחו על עמיתי. אומר אצלכם. אין אחד שלא שם משקפיים. כל החיים. איזה מטורף אני. איזה מחרפן, זה פשוט כואב בית. איזה מנגה חתיך. צריך להפיל אותו. שמע, צריך שהמנגה יהפוך לריז, והריז יתחבר עם גשר. מה יקרה אחר כך? זה לא הגיוני שזה ייגמר כל כך מהר. כן, זה לא נגמר מהר. זה נראה משחק קל, אבל זה קשה. צריך פה אסטרטגיה. לא. אתה טועה ומטעה. אחי, אתה לא צריך כאן אסטרטגיה. צריך אסטרטגיה בחיים. לך תדע מה יקרה, איזה פרי יש. לא. מצא פחות טוב בשבילי. לא. תפסל. כואב לי היד. הופה. כואב לך היד? לא. אומייגאד, כמה זמן ייקח לך להזיז את זה. יש. מה? למה זה מרחב? המנגה צ'יטר. זה כל מה שתוקע אותי כאן. המנגה צ'יטר. צריך למצוא משהו שמאחד אותה מהר. שמע, באיזה פרי זה מסתיים? באיזה פרי זה מסתיים? לא יודע, זה הבעיה. נראה לי שצריך כאילו לעשות את הכי גבוה, ואחרי זה לשם לב בעיניים, זה המטרה. לא, הכי גבוה. מה הכי גבוה? הכי גבוה אתה נפעל הכי גבוה. איפה זה? לא יודע, יש פה אחד שלא שם גשר, זה הכי גבוה שלך בינתיים, תסתפק בזה. לא. שמע, אתה יכול לשלב בין הגשר. אתה יכול להפוך אותו לגשר, תראה את כל האופים האלה שליד הריז. שמע, אתה במצב טוב. לא. כן. שמע, אתה צריך עוד מנגה. לא, מה אני עושה? למה אני מעודד אותך? אני נגדך. אתה רוצה לשחק בסוף. כן, בסופו של דבר למה באת? לא מאמין. באת כי רצית להשתתף בסרטון. היי. אל תריב איתי. סליחה. מה אמרת לי? לא, איך אתה עושה? לא. ייי. הוא מהקו האדום ניצחתי. לא ניצחתי, פשוט תורי. אני אשכרה משחק.
שהמטרה זה משחק. או, לא, אתה פרייר. יש. מאיפה זה בא? לא. מבאס אותי עכשיו. מנגה, איך אני אוהב מנגות. תמיד הורסים לי. תמיד עושים לי את החיים. כן. אל תספחו על מנגות. למה התחלנו לקרוא לזה מנגה בכלל? כי זה נראה כמו מנגה. זה נראה כמו איזה... זה נראה כמו איזה מלוכסן שעושה... תסביר. ככה זה נראה. תגדיר מנגה. אין איזה הסבר אחר. לא, תגדיר מנגה. מנגה זה בחור שעושה קמיה או משהו מקומיקס יפני. לא. איך אני אוהב מנגות. מנגות, ג'יג'י בצ'אט. ג'יג'י מנגות בצ'אט. אין צ'אט. זה כל הקטע. כן. זה כל הקטע של מנגות. כן, סתם צרחתי. שעושות לך את הצ'אט. כן, מנגות זה קרמה. לא, אני במצב כזה לא טוב. אוי, לא לי. כאן. יש. למה? שמע, פעם אחת שאני מקלל אותך, שאני לא מאחל לך טוב, אז בא לי כמה, ושאתה צוחק עליי, אז בא לי כמה. עדיין, תמיד יהיה לך קרמה. כן, תמיד. לא משנה כמה מנסים, תמיד יהיה קרמה. מה? רגע, לא. אבוקדו. אתה באבוקדו. אבוקדו זה הכי גבוה. לא. כנראה שלא, זה לא... למה אבוקדו נראה? כזה חתיך. כן, חתיך. חתיכה. וזה בת נראה. כן. יש לה סומק. קוראים לה סומק. קוראים לאבוקדו סומק, לא שאלתי. איך הגעת לזה בכלל? יש לה איפור. למה שלאבוקדו יקראו סומק? יש לה איפור, תסתכל. גם אני יכול לעשות ככה. יקראו לי סומק. לא. זה לא כל הקטע המנגה הזאת. שנייה רגע. עושים בושות. עושים סרטון. לא. לא. איך שאתה תצא מזה? אני חייב לצאת עכשיו. איך, למה גשר? למה? גם אם הגשר מתאחד עם הגשר והאבוקדו מתאחד עם האבוקדו? נראה לי מה יקרה שהאבוקדו יתאחד עם האבוקדו? מה זה? בומבו קלאס? לא ברור אם האבוקדו זה הכי גבוה. עדיין לא יודעים, אנחנו לא מכירים את המשחק הזה. אין לנו מושג אנחנו מכירים את המשחק, אבל אנחנו לא מכירים ספציפית את ה... זה גרסה שונה. כן, גרסה. הוא יותר טוב ממני בגיימינג. לא! זה היה חלק אחד. אוי, יש פרסומת. אף אחד לא היה פרסומות. אתה לא עומד להגיד להם שזה היה חלק אחד? זה היה חלק אחד, חברים. יופי. לא צריך את זה. לא. מקווה שנהנתם. ממשיכים! ברכה! לא את הבושבושים.